בעזר השם יזבורך, מזנה ממשיך, אילכס תחומין, אומר לרננאיינט, סימן, תוף, בייז, דין חריץ מים בין שני תחומין, ובוי סעיף אחד. זאת דמר חבר, חריץ מולה מים מכונוסים. דמר חבר, אתה כמדגיש מכונוסים, נשקים פורנדי כבאסו, נשקים מים המוישכים, דוס מנזן סוף סעיף, הדוס בכלל נשקוי נשוויסה, אז אם עוד שינגלרנט, נשתו בכלל כים פרובלם, נודו רפ מנס הבור פול מדבאסו וזה שתיין, שהוא בין שני תחום ישאבס. מקצוסי בתחום עיר זה, ומקצוסי בתחום עיר אחרס. דודו צווי שטט, וזה נווה את אינפו לצוויתה, פירטו איזן טעמו, וכן יש גאים פני שטו צווי לצוויתה. ונדור בור ועשר, איסו וישן, נסייס איזה אלבא בור, יבטוח 2,000 פונדי שטות, ונדה צוויתר אלבא בור, יבטוח 2,000 פונדי צוויתה שטות. שתי היורויס, אסורויס למעלס ממנו, אפילו בתוך תחומם. פבוס, שהמים שבתוך התחום, קוינים שוויס הסויר. ומסערבים אילו עם אילו. אז למשתברור המסביר, אז אפילו מרוויסן, אז וסה פון אפקר נשקוי נשוויסה, חפצה אפקר נשקוי נשוויסה, או בדיב וסה, אם בלצי סומוך צושטות, איז דימן שפושטות רכתנוב דם, אז קוי נשוויסה פון נשטות, קום טויס עדי אלבי הבור, ואוס אידן תחום פון נרחת השטות, איז קוי נשוויסה בדי רחת השטות, ונצווי את אלבי קוי נבדי לינק השטות, וניבאסר ואוס אידן לינק התום נשתרויס נמן, חוץ לתחומום, אידי רחת השטות, ונשים מישר דוחויסה מכן נשמע פריד זה ניבאסר זה מזה, תורם בית השטט נשאפ מפון ניבאסר. זו למשתברו, אז אתה כדאר כבסידות צווי שטט פון בית הזייטן. עביד זין, זדו אין שטוט, ווס וייט פון דם, כמעט בסוף 2,000 אמו ידוע בור, ווס החלק פון הבור בתוך 2,000, ונחלק פון הבור איזה חוץ ל-2,000 אמו, ופון דם בזייטן נשתוק אין שטוט. ידוע נשתוק שום פרובלם צו שפ מבאסר פון דם, פבוס. ולר שפ תור דיבאסר בתוך 2,000 אמו. אייסי מישר חויס מדבאסר וסחוס 2,000 אמו. או בדיב ועשה וזכוס ל-2,000 אמו, נשתוק אשתות לסינון צודם, עסקן הטרחת אשתוב דם, נס חפצה אפקר. חפצה אפקר נשקוי נשוויסה, נשתוק אישום פרובלם. נו, עשידו צווי שטט, ומשתבור רוזוק תפילה, אין שטות איזה גוי של, אין שטות איזה אידי שנשמשנה, אבל חפצה גוי מלוכח כוי נשוויסה מדרבונון, קומטויס, הדיב ועשה, פונדישטות, מדישטות, מי שזה חויס, מתור נשתרויס למען, דיב ועשה בכלל. ועושי יודי, יצא. זוג דמחבר, וצורך לסס מחיצה בסויף התחום מלהפסיקום. עשידו פיוטוזן טעמו פנבי דשטט. גייטמן, ב-2,000 אמו פונדי, 2,000 אמו פונדי, ממחת המחיצה עם דיבאסר, קומטויס הדיבאסר, מישר ישויס מדאנדר ואסר, כן ידר אין השפם. אפילו יתלויו שאין המגס לקרקע חוריץ ושל קניבל מסאגים. חזל לו מייקל גוונס, דוח אימו אמרו ואימו אמרו, זום דור גימר דיגנצה גזירה, ועל מדוי רייסה דור בכלל נשתו קין, אם אפנו יצאו מחוץ לתחום, חוץ ל-2,000 אמו, וזום איך מייקל גוונס, ודפנו מחן ההקר, כאילו סידוד המחיצה, אבל בהם זה ועשר מישר וייטר רויס. ממחת המחיצה, סיטולוי, די מחיצה גייט נשביז נדרות פונם חריץ. משתברור הזוג, דף חוד שגזן הריינגישטקט, הטפח אין די ועשר. אבל תומס ינגנץ נרחה ודי ועשר, ודס גורן, נשתדים עוד גרות לסימן שינום ווב. אבל תומס גייט הריין הטפח אין די ועשר. נפיל לסי קיינס וסטוביש ני קיינס גייט הריבה ועשר. מבלד, סידוד ההקר, איזה אי מומרו ואי מומרו, אז דן צמול קמן, מייקל זיין. זוג למשתברורו, ברינג בשם דר, מה מהמותחה, הדיגנצה לא חדו עם החבר, בספידף מחה מחיצה, אינור טקה ודר חריץ, איבן סוף תחום פייד נהנם, וסכום טויס, אז דר צווי תרלבר, בו, אינישט בתחומוי. אבי את זין, הדר חריץ, איזבן מוקם המשות אפום בידן, פוסייסט, סידור דרייטו איזן טעמו, צווישן בידה שטט, איספוני שטות של צווי תקם מנשגן, ונדר בור איז צווישן, דר בור איז דגנצה בורי בתוך 2,000 פונדי רכתה, ונדגנצה בורי בתוך 2,000 פונדי לינקה. דוס נשתוקים בעיית סושב מפונם בידה שטט ועשר, פבוס. אבל אפילו די מרזוגן אז בידה שטט רחתנוב די ועשר, קום טויס הדי ועשר עם משותף פונדם תחום מידם תחום, וספני שטות של אשתות תורמן נשגן, או בדתר הציז עם בלד בידה שטט זה נשות פימינדם, או מדרגלרנטי לפרדי כסימון עם המדרבון הזוג מייש ברירה, ומסדו עזב הסיגרת וצווי שוט פינו משפט, עם איתן שבס, זוג מנסי אוברר, בתחילו, הדי ועשר איזיינה, ודי ועשר איזיינה, הזדו איכת, הדי גנצה ועשר פון גנצה בורי בתוך תחום פון דרכת השטות. קום דרכת השטות וזישפט פון דם. זוג איך הדי ועשר, עם מבור על המפריע, הסיגבן פון דרכת השטות. ונדלינקה קומט וזישפט, זוג איך הסמבור על המפריע, פון ערב שבס, הדי ועשר גרצו דלינקה. אשתוק עם בעיה, צהורס למדי ועשר. נו, תום הדר בוריז, חלקוי, תויך התחום, חלקוי מחוץ לתחום פייד נהנם, קום תויס הזדודו ועשר וסי חוץ לתחום, תויך נשפ ניבאסר. או בתום הדר גנצה בורי בתויך התחום, פייד נהנם פון נשתת, נשתוק עם בעיית שושב מפנם אפילו עונקי מחיצה, המזון יש ברירה ויד הרי נשפט, זין נבאסר. זוג דרמו, הדי גנצה זכת כנור בבאסר. הגו, בור של טבע נעמדת בין שני תחומים, וזה נזל במייסה, או בבשטרי, זה הבור פרשטרי, ונעל בבור איזה נם תחום פנדי רכת השטות, על בבור בר נתחום פנדי לינק השטות.
איז שטוקי בעיה, אילו מאכילים מכאן, ואילו מאכילים מכאן, ועשו מישך חויס, טבע מישך נשטויס, ידע רינה נמת, פון זין אלבי, וסין זין תחום, הנמת נשפויה, נמת שטוקי, שום פרובלם, ואין חויש השין, שם הוא ייקח איכות מחלק חברוי, מזרוג נשמות מרס, אתם לא זה נמת טבן, תראה רעי רוק נדיאנט, את נכת נמת טבע מסיחוץ ל-2000 אמו, מניש חויש, שמן שוויס, ביז 2000 אמו, כן הנמן, ופן נדרוי סניקה, תור הניש נמן. פיר טויז דה מרחב במתגרת עונה בסעיף. דה גנץ הסעיף אינו במים מכונוסים, ודוסיס קוינה שוויסה. אוהבים המים מוישכים וסיפו, ציניידה, אומנוך שנגילרן, תעשי בכלל נשקוינה שוויסה, אפילו מסיגרות צעיגן המנש. אידז כרגלה ממלא, ועשי נשקוינה שוויסה וסלטי נאי פורם. אין צורך שום תיקון, שאין יום קוינים שוויסה, והרי הם כרגלה ממלא, ומבייד אשתת כן השם מפונם אונקי מחיצה, אונקי שום תיקון. דורמה בסייעתא דשמיא מסיים גוון סימן טוב בייז, ומביז דור איז דריין תיק ראשיון.